KX1, Ronen Avram Productions, gladly to present you. יצאנו לרקוד, לי באוזן את לוחשת זאת, שמחר בכלל לא בא לך לעבוד, או לעבוד, רק להיות איתך עוד בטח שם. לנו לא אכפת מהעולם, מה שמתחשק עושים לפני כולם, כמה מושלם, כיף להיות איתך סתם. את מסתובבת, את מסובבת את כולם, את לא מופלדת, יש לך את כל העולם. את מהפנטת את כל מי שמביט לראות איך את רוקדת, ואין לי מה לעשות, רק מחכה לסוף. כשנכנסים צלליות של אלף אנשים, שם הרחבה היא את עצמה תשים, כמה מקסים, אין לי מושג מה עושים בתוך השם. מתפתח משהו לא מובן, היא כבר נעלמה, נשארתי בלי חמצן, זה מסוכן, איך לא הייתי מוכן. את מסתובבת, את מסובבת את כולם, את לא מוטרדת, יש לך את כל העולם. את מהפנטת את כל מי שמביט לראות איך את רוקדת, ואין לי מה לעשות, רק מחכה לסוף. יצאנו לרקוד,